שלום וברכה. פרשת וישלח שנקרא בשבת הקרובה עוסקת גם במאבק של יעקב מול עשיו, אבל הפעם הרבה יותר גבוה, מאבק של יעקב אבינו מול שרו של עשיו. המלאך שנמצא למעלה והוא מייצג את עשיו, יעקב אבינו נאבק בו ויעקב אבינו מנצח אותו, עד שהמלאך אומר, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. אבל לקראת הפרידה, אחרי הניצחון הגדול, אומר יעקב אבינו למלאך, לא אשלחך, אני לא משלח אותך, כי אם ברכתני, אני רוצה שתברך אותי. ממי יעקב אבינו רוצה ברכה? מסמל התומה? משרו של עשיו? מאותו שר שמייצג את הרישה, את השחיתות, את הרע, את החושך? והתשובה היא, יעקב אבינו רוצה ללמד אותנו כי מכל מאבק צריך להתרומם. מכל מאבק צריך לקחת נקודות שאיתם אנחנו מטפסים בסולם. אומר יעקב אבינו למלאך, אני לא אשלח אותך, כי אם ברכתני, אני רוצה להבין מה יצא לי מהמאבק הזה. איך אני מתרומם, איך אני נהיה גדול יותר מבחינה רוחנית, מבחינה ערכית, איך אני מבליט את הטוב. ויעקב אבינו, אכן מהמאבק הזה, גם לקח דברים כדי להמשיך ולהיאבק מול הרע ומול החושך. גם בימינו אנו, אנחנו נאבקים מול שונאי ישראל, מול אותו רוע, אבל הטוב ינצח. שבת שלום. Thank you.